כאן 50 חיובים. נראה שהוא יוצא, אתה מוריד לו. יש לך כדור בקנה? לא צופר. עליו? עליו? יוצא. סע, כן. לא יכול לראות בגלל הטלטלית. בגלל הטלטלית כפרה. מימוני, בוא לפה. איך הוא מתכופף תמיד בדיוק כשנוקטים. לא מרוד, אני על הכחול אני. וואי, זה סרטון! יש! בן של זונה. איזה סרטון, הנה תרוץ ולפנות אותו, בטח שצילמתי את זה. וואו, פגעו לי מישהו בראש. איזה סרטון אגדה. מה, לא ראיתי את זה אחי? אף בעמי עם הרגל כזה. הוא גירד את הרגל, תחויה בנזונות.